שלום לכם, שלום לכל צופי כיתה ב', אתם כאן דניאל בספר חדש, קוראים לו הקטר הכחול שיכול. הסופר, מי שימציא את הספר זה ווטי פייפר, ומי שדיבב את זה תרגם זה לאה נאור, שבעצם נראה לי מפורסמת, יצא גם כמה ספרים, גם תרגמה. טוב, זה לא הספר הראשון של תרגמה נראה לי, אבל בואו נמשיך. כן, טוב, הגענו לעמוק, בואו נקרא. והקטר הכחול חייך כשהוא משקשק וצופה וכאילו אומר כל הדרך במורד אר, ידעתי ש... אני יכול. כן, תשאל אותי, למה בחרת את זה? יש סיבה מסוימת. הסיבה היא שזה סיפור ממש יפה. בהתחלה הייתה, הם רוצים לצאת לתת לילדים, אנחנו ילדים שצאו לתת להם ממתקים דרך הרכבת, ורצו להביא להם ולחלק להם שהנזזות והילדים ממתקים בכל מיני דברים, והיו כל מיני רכבות על איך הם יצאו שבביצוע היה להם דגל, את הדגל הזה, נכון? אז הוא היה... הרכבת הראשונה שלנו היא פה. היא הייתה, בוא נקרא ביחד. אבל הקטר המפואר והחדש חרחר ורטן לא המשך אתכם. אם אתם מכירים את זה, זה כל מיני, כמו בום, אתם תמיד שומעים את זה, אתכם, כל, תמיד יש את הסימן הזה, כאילו נראה לכם בום כמו זה. אז כן, בלי לבזבז זמן, נמשיך. אני קטר של רכבות. נוסעים רק עכשיו העברתי רכבת ארוכה ומפוארת אל מעבר להר. היו בה כל כך הרבה קרונות, יותר ממה שאתם יודעים לספור ברכבות שלי. שלי היו קרונות שינה עם מיטות נוחות, קרון, מסעדה עם מלצרים שמביאים כל מה שאנשים רעבים רוצים לאכול, וקרונות סלון שבהם האנשים ישבו קורסאות נוחות ומבטים החוצה לדרך. החלונות גדולים, ואתם רוצים שאני אמשוך את צעצועים שכמותכם? לא ולא. טוב, והגענו לעמוד הבא. בואו נקרא ביחד, ואחר כך, מה קרה? והוא המשיך והתקדם במפסה גדולה אל הקטרים. זה הבית העגול שבו גרים הקטרים כשהם לא ממהרים. הטובה הייתה רכבת הקטנה, והטובים היו הצעצועים והבובות. ואז הליצן הקטן קראו בקול, הקטר של רכבת
הנוסע הוא לא הקטר היחיד בעולם. הנה בא עוד קטר, הוא גדול וחזק, בואו נבקש ממנו עזרה שיעזור לנו. הליצן הקטן הניף את הדגל של והקטר הגדול החזיק ונעצר. טוב, אז בוא נעבור עליו על הבונדה ונמשיך. כל הבובות בצעצועים קרו ביחד ובקול. בבקשה, בבקשה, קטר גדול, אולי אתה יכול להמשיך את הרכבות שלנו אל מעבר להר. הקטר שלנו נשבר, והילדות והילדים הנחמדות והנחמדים וגרים מעבר להר יישארו בלי צעצועים לשחק בהם ובלי מאכלים טעימים לאכול אם לא תעזור לנו. אבל הקטר הגדול והחזק שג בקול גדול, אני קטר של רכבת מסע, רק עכשיו משכתי רכבת גדולה עושה במכונות ענקיות אל מעבר להר. המכונות האלה מדפיסות עיתונים וספרים שיתראו אותם אנשים מבוגרים. אני קטר חשוב ומכבד ומכובד, לא אמשוך צעצועים שכמותכם. שוב, יש את הסימן הזה, ותימו לשאלות סמסמים וסמסו. וקטר המסע נשף והתגלגל בעזרה בזעם את בית הקטרים. קטרים. הקטרים, לא אומר, נראה כאילו הוא כועס זעם. זעם נכון. שימו לפי אין לכם את הדם הזה. הרכבות. הרכבת הקטנה וכל הבובות והצעצועים היו עצובים מאוד. אל תצטערו, קרא הליצן הקטן. הקטר המסע הוא לא הקטר היחיד בעולם. הנה בא עוד קטר, הוא נראה זקן ועייף, אבל הרכבות שלנו כל כך... אבל הרכבות. רכבת. הרכבת שלנו כל כך קטנה, אולי הוא יכול לעזור לנו. אז אולי תספר לנו בסוף איזה קטר הסכים לעזור. איזה קטר? טוב, אם אתם פה שואלים. זה היה קטר זקן, שהוא היה, אתם כבר יודעים. אתם כבר יודעים, נראה לי את ההמשך, שהוא לא היה יכול, כי הוא היה זקן הרי בעדה איזו תחנה. אתם מסכימים? כן. אז עכשיו, טוב, בוא נמשיך. הרכבת הקטנה הייתה כל כך עצובה, וכל הבובות והצעצועים רצו לבכות. באמת היו עצובים, נכון? אני לא עושה היום הקטנים. טוב, אז בוא נמשיך. כן, לפי שאתם רואים, זה הקטר הנחמד שפה בכותרת. הנחמד שהוא לא היה את העבודה הזאת, אבל בכל מקרה לומדים שכל משהו מהסיפור שאני לא רוצה להתחיל לקרוא אתכם, שכל אחד צריך להאמין בעצמו שיוכל, וגם בשיעורים. אותו דבר שאתה, תגיד, אם אתה יהיה חיובי ותחשוב שאתה תצליח ותהיה טוב בשיעורים, זה באמת יקרה. אז כן, מי שאתם רואים הוא הקטן שפוערות ומתחילות, ומי שאתם רואים פה הוא אמר,
אני יכול, אני יכול, אני יכול, אני יכול, יכול, אני יכול, אני יכול, אני יכול, אני יכול, זה המון שהוא, אם אתם גם תרגישו כמו, נראה שגם אתם תחו. אז כאן הדניאל, אז יאללה ביי.